מגפת צבי הנינג'ה הכתה את המדינה. הם מוזרים, ממזריים והכי הכי מגניבים. הגיבורים בשריון הצב הם השיגעון האחרון. סופר גזעיים. הצבים שהיו פעם חיות מחמד מצויות, הפכו למוטציות בשל מגע עם חומצה רדיואקטיבית. עתה, הרביעייה האצילית מפיצה את בשורת האמת, צדק ומשולש פיצה גדול יותר לכולם. הצטרפו לרפאל, דונטלו, מיקלאנג'לו ולאונרדו בהרפתקאות מגניבות. קוואבנגה! צב-צבים צבי הנינג'ה, צב-צבים צבי הנינג'ה, צב-צבים צבי הנינג'ה, גיבורים ירוקים עם שריון, מהם מפחד כל בריון. גיבורי הנינג'ה הירוקים הם הצבים הכי מדליקים. קוואבנגה! כששבר הרשע מנסה לפגוע, צבי הנינג'ה נלחמים ברוע. ספלינטר לימד אותם שיגעון להיות אלופי הנינג'ה עם שריון. קוואבנגה! צב-צבים צבי הנינג'ה, צב-צבים צבי הנינג'ה, צב-צבים צבי הנינג'ה. לאונרדו מנהיג הצבים, דונטלו אוהב להמציא תכסיסים, רפאל מדליק אבל חוצפן, מיקלאנג'לו הוא רקדן. קוואבנגה! כששבר הרשע מנסה לפגוע, צבי הנינג'ה נלחמים ברוע. ספלינטר לימד אותם שיגעון להיות אלופי הנינג'ה עם שריון. קוואבנגה!